טוב, יאללה, מפעיל את ההגלטה, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר, שהתרגול מוצא אתכם בזמן שבו אתם רוצים להיות מתורגלים. אני משתף את המסך, ניקח לאנשי הזום כמה שניות עד שיראו את זה. אוקיי, וידאו רץ חברים. שוב, אנשי הזום, אתם רוצים שאני אלך על שאלות, תעשו את זה דרך המיקרופון. אם אני לא אבין את המיקרופון של הכיתה, אני אעביר אתכם למיקרופון של המחשב, ואם שואלים בכיתה שאלות טובות, אני אחזור עליהן לטובתכם. הנושא שלנו היום, הנושא שלנו היום הוא הנושא של פעולות על קבוצות. נזכיר את הפעולות שצריכים להכיר, נפתור עליהם תרגילים, מחלה וזה. נגיע גם לקבוצות חזקה, איחוד וחיתוך של הרבה קבוצות, זה בגדול התכנון שאני רוצה לעשות היום. זה המקום לומר, עדי ככה אמרה לי, בכמובן שהיא, מה שאומרת לי אני עושה, אני חושב שזה כך צריך לעבוד. שהנושאים של CNF, DNF, קבוצות קשרים שלמות, מה שהופיע או יופיע בהרצאה, תלוי באיזה הרצאה זה יקרה השבוע, לא יהיה על זה תרגול, היא בהרצאה תיתן על זה מה שצריך לתת. נושא האינדוקציה, אם כבר הופיע בהרצאה, עליו נדבר בשבוע הבא. אם לא, אז בכל מקרה עליו נדבר בשבוע הבא. שבוע הבא יש לנו שיעור. כן, יום שני הבא, לבריאות לכם טובים, תשימו לב בלוז מה יש לכם, כי יש טקס באמצע היום, ודרך אגב גם מחר יש טקס, ומסיימים מוקדם גם היום וגם ביום שני הבא, ושלישי רביעי הבא אין לימודים, אז זה ככה ירק לי, תלוקשו בגידה, תשימו לב שאתם לא באים סתם לאוניברסיטה, יודעים מה יש לכם ומה אין לכם. מה הכוונה? אנחנו כותבים את הבוחנים, יש כזה בדרך כלל מה שעושים, אבל מי שמחליט על אם יש בוחן זה המרצה, עדי עוד לא דיברתי עם זה. בכלל. בסדר, אין לימודי בכלל, לא שלישי ולא רביעי. יום שני יש הפסקה באמצע וגם שמים מוקדם, בחמש אם אני לא טועה. תסתכלו בלוז האקדמי. אז גם שהזום, שימו לב שאתם יודעים, זה פחות גרוע להיכנס סתם לזום, לבוא סתם לאוניברסיטה, אבל עדיין. אז אנחנו רוצים לדבר היום, כמו שאמרתי, על פעולות, על קבוצות. בואו נעשה כתב שכולם יצליחו לראות, כן, ולא רק תותחי ה-6-6, לא הגדרות. כלים, העדפות, מבנה תצוגה, אנחנו הולכים לעושים 33. אוקיי, אז פעולות, ומי שלא רואה, כן רואה צבע אחר וכו, בשמחה. פעולות על קבוצות. בואו נזכיר בקצרה את כל הפעולות, אולי לכל אחת דוגמה מספרית במרכאות, אבל לא משהו רציני יותר, ואז נוכל לפתור מגוון תרגילים, שגם ימחישו את מה שסיימנו בו בתרגול הקודם שהשלמנו ביום חמישי, על החלה דו-כיוונית, איבר נמצא פה, איבר נמצא שם, זה גם יעזור לנו. אז אני מספר אותם, לא כי יש סדר כרונולוגי ביניהם, אלא כי זה נוח. אז אחד, הפעולה תהיינה, בסדר? בוא נתחיל ברגל ימין. תהיינה, A ו-B קבוצות, האיחוד של A ו-B, מסומן איזשהו איום כזה, עיגול כלפי מטה, ומוגדר באופן הבא, שורה אחת או שורה נפרדת, איבר נמצא באיחוד, אם ורק אם, הוא נמצא באחת מהקבוצות לפחות, כלומר או, כמו שאנחנו יודעים עוד מעט, שבוע ראשון ענק לפרצח, או זה, או זה, או זה, או שניהם, זה גם מותר. איבר נמצא שם, איבר נמצא פה. יש לנו את החבר שלו, החיתוך, שמוגדר באמצעות הקשר של וגם, אז בואו נעתיק נדביק ונשנה, אני אחרי קצת יותר מהר. החיתוך של A ו-B מסומן A חיתוך B, ומוגדר ככה, A חיתוך B, ופה זה וגם. ושימו לב, לא זוכר אם אמרתי את זה ככה יום חמישי, שקשר הגרירה מגדיר החלה, וקשר האם ורק אם מגדיר שוויון, קשר של או מגדיר איחוד, הקשר של וגם מגדיר חיתוך. אם אנחנו עושים את ההתאמה הזאת כל הזמן בראש, כשאנחנו מסתכלים על פעולות על קבוצות, אנחנו יכולים לחשוב עליהן כעל מובן מסוים, או רק בשפה אחרת, קשרים לוגיים, אבל קשרים לוגיים אנחנו כלכאורה כבר יודעים דברים, עשינו טבלאות, הוכחנו טענות, וכיוצא בזה. אז ההתאמה הזו מדי פעם לשים אותה בראש, כמו שאמרתי לכם ביום חמישי, מדי פעם לשים בראש שלכל זה בעצם הרבה וגם, וקיים זה בעצם הרבה או, אז ככה גם את הדברים האלו לדעתי כדאי לסדר כך. האיחוד החיתוך, בואו נגיד ההפרש, של A ו-B, מסומן
אנחנו עושים את זה פה בקורס עם לוחסן, ובאמת שגם אני סימנה ככה, יש כאלה שסימנים מה שקרה עם הפרש מינוס, אין צורך להכיר סימונים אחרים, זה סימון טוב שלנו, ומוגדר באופן הבא, כבר נמצא בהפרש, אם ורק אם, הוא נמצא בקבוצה הימנית ולא נמצא, הפוך, נמצא סליחה בקבוצה השמאלית, ולא נמצא בקבוצה הימנית, זה המקום להעיר מה שאני תמיד אומר, תאמרו את הדברים בעברית, בסדר כמו שאני אומר אותם עכשיו, תכתבו אותם גם אם זה עוזר לכם, דבר נמצא בשמאלית וגם לא נמצא בימנית, זה לא מתאים לאיזשהו קשר ספציפי, בניגוד לשני החמודים האלה, שאני עושה 1, 2 או 2, 1, אני מן הסתם מקבל את אותו הדבר, כאן הדברים שאנחנו מקבלים הם מעט שונים, אולי נרשום גם את ההגדרות הנוספות שאני רוצה לרשום, ואז, או הגדרה אחת נוספת, ואז נרשום כמה דוגמאות מספרות, כמו שאמרתי, ולאחר מכן התרגילים. אז ההפרש הסימטרי של A ו-B מסומן עם משולש, אפשר לעשות משולש כזה, יש לו כזה קצת צלעות אבות, אפשר לעשות משולש כזה, יש מישהו עדפה, פשוט לא משנה. אני רגיל לרשום ככה, אבל זה רק שהאצבעות שלי רצות. ומוגדר באופן הבא, איבר נמצא בהפרש הסימטרי, אם ורק אם נמצא באחת מהקבוצות אבל לא בשתיהן, או זו אבל לא שתיהן, איך קראנו לקשר הזה לפני איזה חודש? נפגשנו בפעם ראשונה, קראנו לו קסור, כן, אז x נמצא ב-a, קסור, x נמצא ב-b, תכלס זה שווה לזכור גם מפורשות, למה שווה ההפרש הסימטרי, אפשר לחשוב עליו כאילו בשני אופנים, או כעל הייחוד ללא החיתוך, אני אעשה כמובן סוגריים שרואים, הייחוד פחות החיתוך, אני רוצה מה שנמצא באחת מן אבל לא בשתיהן, אפשר לחשוב עליו גם כעל הייחוד בין ההפרשים, כל מה שנמצא ב-A ולא ב-B, או, ו-O אמרנו זה ייחוד בראש שלי, כל מה שנמצא ב-B אבל לא ב-A. אלו שתי דרכים שונות בעצם לתאר את ההפרש הסימטרי שלא באמצעות קשר, כי קשר הקסור, אנחנו פחות רוצים לעבוד איתו, לא יודע למה הוא ככה נדחה הצידה. תחשבו על זה שנייה, שגם אפילו לקשר הקסור מצאתי פעולה על קבוצה, והקשר שאיתו התחלנו את הקורס, קשר השלילה מסכן, קשר בצד. שוב, לגרירה יש את החלל, לאם ורק אם יש את שוויון, לאו יש את איחוד, לווגם יש את חיתוך, לקסור, אפילו לקסור, כן? יש פעולה על קבוצות, זה הפרש סימטרי. איפה נכנס קשר השלילה? אנחנו עוד מעט נזכיר את זה גם. אני כן רוצה, אבל כמו שאמרתי, לרשום כמה דוגמאות. אפשר לחשוב על זה כעל תרגיל, חשבו את החיתוך, איחוד, אולי נעשה את זה כזה, נגיד שאנחנו עושים משהו, למרות שבפועל אני לא רוצה לפתח ציפיות, זה לא התרגילים שתשאלו אליהם בפועל, כן? למצוא חיתוך של קבוצות ספציפיות, לפחות לא במקרה של 2 או 3, אני צריך משהו אחר, ואני אעשה את זה בהמשך היום, בלא נדר. אז תרגיל, בואו נתבונן. קשה לשאול את המילה הזאת. נתבונן בקבוצות הבאות. היי, איזה מספרים אתם אוהבים? ו? 1. B, 5 ו-9. ו-C, עכשיו אני אבחר, 1, 2, 3, 4, 5, 2 של הספורט. רשמו, או חשבו אם אתם רוצים, קבוצות הבאות, נעשה את זה בשורה נפרדת, A, איחוד C, B, הפרש סימטרי, בוא נגיד נעשה A פחות C, C פחות A, B הפרש סימטרי, זה הפוך, B הפרש סימטרי, פחות C, ככה נסיים את הסדר של הסוגריים, ובואו נעשה של האפקטים, משהו עם חיתוך ואיחוד, A חיתוך B, איחוד C, ואחרון חביב, נכנסים בשורה, A חיתוך, B איחוד C. יש פה פסיקים שמרמזים שאני אמור למצוא את כל שש הקבוצות האלו, הקווים הקטנים האלה, נקודות, מה שכאילו, שבזום לא רואה את זה, איזה שפה, אני
שם בדרך שלי, אחרי זה ב-PDF, יהיה רווחים ביניהם כאילו. מה זה מה שאנחנו רוצים לעשות? משהו שנייה טכני פשוט יחסית, למצוא את הקבוצות כפי שרשמתי אותן כאן, לפני שאנחנו עושים את זה, שאלות על הדברים שאמרנו. עכשיו אני רוצה להזכיר מי שכותב, אם אתם רוצים לעזור לכם בשמחה, בואו תכתבו כל מה שאתם רוצים, אבל אחרי זה אני שואל לכם את הסיכום, כן? אם מישהו רוצה, כותב כדי שיהיה לו נראה לי מיותר. מה זה? הסיכום הזה לכל... אנחנו כותבים אותו עכשיו, אחי. לא, אמרתי לכם, אני פעם שעה שואל את הקורס. בסדר? לא, אני בסדר, אני אצליח. אני כן, וזה כן אמרתי לכם, אני כן מסתכל על הסיכומים, הנה מה שפתוח לי פה זה סיכומים של מרים, שלימדה כן בסמסטר קודם. תקחו לכם כלל, איזה עניין שלי, אבל אם עשו משהו, אל תבואו לריב איתו יותר מדי. תשתמשו בו, מניח שהוא בסדר, כמובן שזה לא מה שרשום שם, אני מציג את הדברים בדרך שלי, בסדר שאני חושב שנכון להציג אותם, והסיכום הזה הוא עכשיו נכתב, קוראים אותו נוצר, פלא הבריאה, תראה איזה יופי, ממש, אתה רואה כל אות נרקמת. אז בואו נעשה את זה אחד אחד. הדברים לא מסובכים במיוחד, תחת הקבוצות שרשמנו שם. אולי אם יש פה שש קבוצות אני עושה את זה בפריצה כזה שפוס אחר כך פחות נכון. אז הקבוצה הראשונה A ייחוד C. ייחוד. אז 1, 2, 3, 4, 5 ואכן גם 14 מצטרף בגלל הקבוצה A, כמו שאמרתם יפה, גם הזכרנו את זה בשבוע שעבר, אין סיבה לרשום איברים פעמיים בקבוצה, והסדר שבו רושמים אותם לבחירתכם בסופו של דבר. זה A ייחוד C. בואו נסתכל על הקבוצה השנייה, B הפרש סימטרי C פחות A, אולי אתם גיבורים אני פחות, בואו שנייה. קודם כל נרשום את A פחות C, ואז נבצע הפרש סימטרי עם מה שנותר לנו. אז אתם אומרים יפה, אם אני עושה הפרש, הפרש בין A לבין C, כל מי שנמצא ב-A ולא נמצא ב-C, זה רק 14. ועכשיו כשאני עושה הפרש סימטרי, אני צריך לרשום את מי שנמצא פה או פה, אבל לא בשתי הקבוצות, אין איבר שנמצא בשתי הקבוצות, אז בעצם כמו שאמרתם, כל האיברים נכנסים פה להפרש הסימטרי, 5, 9 ו-14. תודה. קבוצה השלישית, C פחות A, רשמנו את זה כדי שנראה, משהו במצב ההרצאה זה גם אני אמר ועוד גם, אבל יש לי גם פה, שבפרש, עלינו להחליט את הסדר, ויכול להשפיע על התוצאה. אם עכשיו אני עושה C פחות A, השאלה היא מי נמצא ב-C שלא נמצא ב-A. מה התשובה? עכשיו אני רוצה לעשות את הקבוצה הזו, קבוצה שבה אני קודם כל עושה את ההפרש הסימטרי בין B ל-A, ואז מוריד מפה את C. יודעים שהסוגריים משפיעות עליו. מה שאנחנו רוצים, למרות שכאילו הקבוצות והפעולות מסודרות בשמאל ימין באותו הסדר, כאן וכאן, עדיין הסוגריים עלולות להשפיע על מה יוצא בסוף. אם אני עושה קודם כל את ההפרש הסימטרי בין B לבין A. נכון, אין בעצם איברים משותפים שצריך להוריד, מי שנמצא או פה או פה זה פשוט ההפרש הסימטרי. כלומר, אם באמת לפי הסדר הכרונולוגי שרשמנו, אז 1, 3, 5, 9 ו-14. ומכאן אני צריך להוריד את C, מכאן אני צריך להוריד את 1, 2, 3, 4, 5 ואז מי נשאר? 14 ו-9, אם זה אני מסכים ואנחנו באמת רואים שהקבוצה שקיבלנו כאן כשעשינו קודם כל את ההפרש ואז את ההפרש סימטרי היא לא אותה קבוצה שקיבלנו כאן, קודם הפרש סימטרי ואז הפרש אין שום סיבה שזה קורה, כן? אנחנו רגילים למה שנקרא קומוטטיביות לחילופיות, רגילים אפשר לשחק עם הדברים כשמדובר בייחוד וחיתוך בגדול זה אפשרי, כשמדובר בדברים אחרים, אז כל מקרה לגופו, דרך כלל גופו זה שזה לא עובד. בואו נסתכל על הקבוצה הזאת, A חיתוך B ייחוד C, לפני כן אולי שאלות על מה שרשמנו עד לכאן? אז, קודם כל אני עושה את החיתוך בין A לבין B, בואו טיפה נעלה שנראה את זה עדיין. מה החיתוך בין A ל-B? כלום, יעני קבוצה ריקה, אינטרנט קונקט שלי זה הסטייבל, יור אינטרנט קונקט, כאילו אני אחראי לווי-פיי פה. שימו. אנחנו עושים empty set, נכון? כך החלטנו שנעשה. ואנחנו צריכים לעשות איזה ייחוד עם C,
זה המקום לומר, נראה שכבר אמרנו את זה פעם קודם, לא זוכר. היה לי גם ביום שישי, אתה יודע, קבוצה אחרת, הכל מתערבב לי. אז פשוט C, יכול פשוט הקבוצה עצמה, להוסיף קבוצה ריקה לקבוצה אחרת, בייחוד לא עושה לה כלום. ואחרון חביב, רעיון דומה למשחק בין הקבוצה השנייה לרביעית, כאילו, אותן קבוצות, אותן פעולות, אבל הסדר של הסוגריים יעני אחר. הקבוצה A הייתה 1-3-14, אני פשוטכם לרשום את זה. ואנחנו צריכים לחתוך את זה עם הייחוד בין B ל-C. מה הייחוד בין B ל-C? כן, 5 או לא פעם ראשונות הפעמים, אין צורך, אבל 9 מתווסף בעצם ל-C. זה מה ש-B תורמת. מתנת לזו. ועכשיו אני עושה חיתוך, מה יוצא? 1 ו-3, אז שוב פעם, לא שציפינו שהדברים יהיו שווים, אבל הם לא שווים. לא ציפינו כלום ועדיין התאכזבנו כל שווים. כמובן בראש, וזה גם נראה לי אמרתי את זה בעבר, מהדברים שאני אומר כל הזמן, תנסו להתרגל לחשוב על מה תהיה השאלה הבאה. כלומר, אם הקבוצות האלו למשל הן לא שוות, וואלה, השינוי סדר הסוגריים משנה את התוצאה. אבל יש ביניהם קשר, זה לא שהן אחרות לגמרי. הקבוצה הזאת, כשהסוגריים על ההפרש הסימטרי, מוכלת בקבוצה הזאת, כשהסוגריים על ההפרש. האם זו טענה שהיא נכונה תמיד? תמיד, הקבוצה הזו מוכלת בזו? שאלה שאפשר לשאול, תשובה שאולי אפשר כן או לא להשיב, לא נעשה את זה עכשיו, כן, אבל זאת אומרת, תמיד תנסו לחפש את, את השלב הבא, כי אני לא רוצה להבטיח דברים, אבל יש את ההרצאה, ואז פה פותרים תרגילים, ואז מה שעשינו פה יש תרגילים בתרגיל הבא, אז יש את המבחן שכאילו הצעד הנוסף, אם תרגלנו לחשוב הטוב, אחי יבואו להפתיע אותי עכשיו, אז פחות יפתיע אותי כנראה. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים. מהכיתה, מהזום, בחיים. אוקיי, אז אני רוצה בשבילכם כמובן כן להמשיך, והשאלות שיותר אוהבים זה שאלות כאלה כלליות על קבוצות. תוכיחו ותפריחו האם ייחוד בי, חיתוך סי, שווה לככה וככה. בואו נעשה אז כמה סעיפים כאלו, הפרחות ניתן דוגמאות נגדיות, הפרחות זה גם ידגים את מה שדיברנו עליו בעיקר באוויר בסוף השיעור הקודם, על איך אני מראה שקבוצות הן שוות והחלה דו-כיוונית וזה. אז תרגיל, תהיינה, בואו נעשה כרגע A, B, C, אולי אני אוסיף גם איזה D בסוף. A, B ו-C קבוצות, הוכיחו או הפריחו את הטענות הבאות. א', בואו נתחיל עם איזושהי הפרחה, אני יודע מה. A פחות B פחות C, האם זה כמו לעשות A פחות B פחות C? שוב, אמרתי רמז, תשובה היא לא, אבל איך אני יודע שהיא לא? זה לא חומה, אני אמרתי, זה לא, תרגל בקורס הזה לא פר. כן, אנחנו מכירים כאילו הפרשות במספרים, אפילו מספרים זה לא עושה את זה. תעשו 1 פחות 2, תעשו את זה בראשתי ביחד, דימון מודרך. 1 פחות 2 ואז פחות 3, כמה מקבלים? בואו נעשה את זה שוב. מינוס 4. מסכימים? 1 פחות 2 ואז פחות 3. ואם אתם עושים 1 פחות, תפתחו סוגריים, 2 פחות 3, כמה תקבלו? שימי רחם, אמרו לנו התואר קשה, אבל לא ככה. אם אני עושה את זה ככה, מוריי ורבותיי, קהל קדוש, 1 פחות 2, פחות 3, לעומת, לעומתם במחברת. האם זה שווה? לא. תשובה היא לא. אפילו במספרים שהם האפים זה לא עובד. אז למה שזה יעבוד פה? איך אין שום סיבה? אז תנו לי דוגמה נגדית, בסדר? מה? אותיות, או מה שאתה רוצה, כן, כזה. איך זה לא עובד? אוקיי. זה לא אוכל, זה הפרחה. כשאתה רוצה להראות שמשהו לא נכון, רוצים להראות שמשהו לא נכון, שוב, כשמדובר בטענת לכל, רוב מוחלט של הטענות לכל, אבל לא כולן. ראינו שבוע שעבר, כשדברנו על הפרדיקטים, מה ההפך מלכל? זה קיים, כך שלא, יש מישהו שלא עושה את זה. זה הסתירה. זו ההפרחה. אז מצד אחד, אם אנחנו, אולי עושה את זה בעריכות, אבל אני חושב שכולנו נהיה ביחד, רואים מה נחלקה בצהל, אחרי מחלקים. מכיר, מכיר. יש לנו 1, 2, פחות
2, 3 פחות 3, 4 אז 2, 3 פחות 3, 4 אנחנו נשארים עם 2, נכון? מה שנמצא בקבוצה השמאלית ולא נמצא בימנית זה אדון 2 אדון 2 1, 2 פחות 2 ומי נשאר? 1 טוב, בואו נראה אם זה יצליח לנו גם ב... כיוון השני, ואז לצערי הדוגמה לא טובה, או שאנחנו צריכים, או שכמעט קיבלנו קבוצות שונות, ואת שלנו עשינו, אז כאן אנחנו קודם כל עושים את 1, 2, פחות 2, 3, ומזה אנחנו מורידים את 3, 4. אז 1, 2, פחות 2, 3, כמה זה? 1. לא, 1, זה הפרש, לא הפרש סימטרי, אנחנו לוקחים רק את מי שבשמאלית ולא בימנית, ומזה אנחנו מורידים את 3, 4, ומי נשאר? את מה? את הפאלי. לא דוגמה טובה. אבל הסכמנו שזה הפרחה, נכון? אז אני אולי יודעת תשובה מראש, זה לא פר, זה עבודה שלי. אבל אתם, אין סיבה שדעות תשובה מראש. ככה זה עובד, התהליך. כן, רובו ככולו כישלון. אני רציני, זה לא בדיחה. ככה זה עובד. מנסים, מנסים, עד שבסוף מצליחים. עד שבסוף מצליחים. אז בואו נשפר את הדוגמה. לא נשאיר את זה כאן, הדוגמה לא טובה. אבל הניסיון הזה והתהייה, אני חושב שווה להשקיע את הזמן הזה. אז אולי מה נוסיף פה, נוסיף פה איזה 3 או משהו? מה אתה יודע? זה יעזור? 1, 2, אותה קבוצה? מה לי טוב? בוא נראה, אמרנו, מישהו אמר תוסיף 3, זה ההצעה הראשונה. מה קורה אם אני מוסיף כאן 3? אז עכשיו יש לי 1, 2, 3 פחות 2, וזה הופך להיות 1, 3. וכאילו עכשיו התיקון. בוא נראה, הוספתי 3, נראה אם נסתדר. זה מה שהציעו. לא, שוב, אולי שווה להדגיש שאין דוגמה אחת שתפרח את זה, שמלא. הוספתי את ה-3 פה, אני נשאר פה עם ה-1, ואז אני נשאר פה עם 1. נו, קיבלנו קבוצות שונות. אז נראה שהדברים ככה, כשאני מוסיף כאן את ה-3, באמת מופרכים. קיבלנו קבוצות שונות, הקבוצות אינן שוות. שוב, בהחלט יכול להיות שהוספה של 4 גם הייתה עושה את העבודה, ולקחת פה 1-2 וגם זה 1-2, או שביש לי קבוצה ריקה, ולא אתן את דוגמאות, אבל זה לא אומר שהכל דבר יפה. צריך למצוא דוגמאות שעובדות. שאלות על הסעיף הזה, חברים. מן הסתם, אם זה תמיד היה קל, אז השכר הממוצע לבוגר התורה הנמוך, נכון? אנחנו לא רוצים את זה. להפריך. תמיד נוסעים להפריך, כי זה הרבה יותר קל, נכון? תתת דוגמה. זה לא מה שלצערנו כל טענת היא הפרחה. אנחנו צריכים להתחיל מאיפשהו, ואיפשהו עדיף שיהיה הפרחה. עוד שאלות? אז בואו נעשה את משהו אחר, אם זה התקומה אני עושה דוגמה שאתה בהרצאה או משהו, תגידו לי. אני לא הייתי שם, אני חושב שהכיף, אבל לא נכחתי פיזית. אני לא יודע בדיוק. לא בי, נעשה. ייחוד בי חיתוך C, האם כן או לא, ו-Y does, זה שווה ל... חיתוך C, ייחוד בי חיתוך C. איזה נכון? מדוע? זה ככה גיבורים פתאום? זה הוכח בשיעור? לא הבנתי, נאמר או הוכח? אני לא יודע, אני לא יודע שם אחי. אני שואל אתכם. טוב, עשיתי צהל עופר כי אתם יודעים שזה הוכחה, אבל אז בואו נעשה, אבל שהתרגום רוצה לעשות את זה, אבל נניח שלא הייתי יודע, לא באתי להרצאה, לא יודע, היה מוקדם בבוקר, מחר בלילה, צהריים היה חם, לא יודע מה, כל אחד בתירוצים שלו, לא באתי להרצאה, לא יודע שזה נכון. איך אני מראש יודע שזה נכון? אז קודם כל אני לא. ואמרתי, נסה להפריד, נעשה פה את זה, נעשה דוגמה קודמת, תראו שאתם מתאפצים על חומת רגיל, הכל יוצא מפסוק אמת. אז אני אעשה להתחיל להוכיח, אבל חוץ מזה יש פה עוד עניין, אני חושב על חיתוך כעל וגם, ועל איחוד כעל או. אם אני אקח צבע אחר, הצבע אני אקח. אוקיי. זה המפתיע. מה שרשום פה זה בעצם הפסוק הבא, כן, אם אני משקיע בזה טיפה, אני שנייה כסוגריים ולא צריך אותם. יש כאן כאילו, במקום
אותיות של ABC אני רושם PQR של פסוקים, במקום איחוד אני רושם O, במקום וגם אני רושם זה. אז יש לנו פה P, O, Q וגם R. האם זה שקול כן או לא ל-P וגם R או Q וגם R? שוב, הטענה שרשומה פה בשפת הקבוצות ופעולות עליהן, רשומה פה בשפת הפסוקים והקשרים. האם הפסוק הזה הוא פסוק אמת? כן, ראינו אותו, שהוא אמר איזה חודש, לא יודע מה, שכחנו כבר, אבל זה פסוק אמת, זה פסוק אמת. קראנו לו פילוג, מה זה? קראנו לו, כן, כן, זה פסוק אמת. או שאני אתפס משהו, כן, לא אומר שאני זוכר את כל הדברים הכל עד סוף, אבל זו התכונה של פילוג, מדובר על פסוק אמת, אז גם הטענה הזאת תהיה נכונה. שוב, מעבר לזה שראינו בהרצאה שהיא נכונה. איך אני אז ניגש להוכחה הזו? אני רוצה להשתמש בהכלה דו-כיוונית, לקחת איבר פה ולהראות שהוא נמצא פה, ולהפך. עם זאת, בהרבה מהמקרים אפשר להיות גיבורים, בטח פה כשהמתרגל נמצא איתכם, ולעשות את שני הכיוונים בבת אחת. להשתמש בהגדרה היבשה של שוויון, של אם ורק אם. איפשהו זה יעבור, אולי זה יעבור שם איפשהו, אבל איפשהו אולי זה, דברים כאילו, כמו שאמרנו גם בשבוע הראשון, יכולים ללכת לאיבוד בתרגום. כן, בוא נספר את הבדיחה שוב פעם ביחד. איך הם אומרים באנגלית מה שהיה היה? איך אומרים מי כבר אז כבר? היית אומר, if already, then already, אבל דברים לא תמיד מחזיקים מים כשמתרגמים אותם שפות אחד לשני. מן הסתם, כשאני הוכיח את זה לטענה הזו, יהיה משקל בהוכחה, אבל היא לא, ההוכחה הן לא טענות שוות במרכאות או משהו כזה. אז לפי ההגדרה של שוויון, לפי הגדרת שוויון בין קבוצות, יהי איזשהו X, צריך להראות ש X נמצא בקבוצה הזו, אם ורק אם הוא נמצא בקבוצה הזו. זו הגדרה של שוויון. עכשיו, מכיוון שמדובר באם ורק אם, ואני רוצה לשמור עליו, לא פרק שתזדים, למרות שזה מותר לפרק שתזדים, וסוג אחד בפרד, אני צריך להקפיד. לא כל דבר, לא כל טענה זה אם ורק אם. אנחנו מכירים את זה בקורסים אחרים, אפילו הרבה יותר. גם אתמול מי שהיה באינטי, אז הרבה טענות אמרנו זה ככה, ולא אף אחד מהפוך וכיוצא בזה. מה בגדול אני יכול לעשות שמדובר באם ורק אם? או להשתמש בהגדרות, דבר נמצא בחיתוך, אם ורק אם ככה וככה, כי זה אם ורק אם כל ההגדרות שלי. או להשתמש בשקילויות לוגיות, הדבר הזה נכון, אם ורק אם זה נכון, ככה זו הגדרה שקילות לוגית. ולעיתים נדירות, יש משפטים שהם אם ורק אם, אפשר להשתמש גם בהם. אבל במיוחד בהקשר הזה, רק התחיל הקורס, עוד לא התנענו, אין מעטים. אם אתם רוצים להשתמש ככה בהכלה דו-כיוונית, להראות שוויון ככה בין קבוצות, תעבדו בעיקר על הגדרות ושקילויות לוגיות. עכשיו, אתם מופיעים אותי בחוץ, זה אני! לא, זה בסדר. חבל שבא, סתם לא הפסדת כלום. מה שהתחלתי לומר, איך שאני אציג את זה ויזואלית, זה כי ככה נוח לי לרשום פה, בסדר? וככה גם היה נוח לי לרשום על הלוח, כי את הלוח אני מחלק לכאילו חתיכות יחסית צרות. אתם המחברת, תעשו שם את זה בשורה או שתיים, נראה לי תופס פחות מקום, זה יותר יעיל. אבל כל אחד איך שנוח לו. אני אתחיל כאילו מאגף אחד ובאמצעות הגדרות, סלאש, שקילויות לוגיות, אגיע אל האגף השני, זה לא משנה ממי אני מתחיל, כי זה אם ורק אם, בסדר? אבל כל אחד שעשה איך שנוח לו. אז אם כן, נתחיל מאגף אחד ונגיע אל השני. אז אני אתחיל מזה, ואיך שאני אסמן את זה, זה כאילו מלמעלה למטה, כך זה נכנס לי פה באופן ויזואלי, מסביע רצון, שוב, זה לא שאשמת המחשב, גם על הלוח זה נכנס ככה. אתם יש לכם מחברת רחבה, מי שכותב, שאני יכול לכתוב, תעשו את זה אולי אחרת. ובדיעבד, אני חושב שאני גיבור ותשע שורות יספיקו לי, אבל אני לא רוצה להגיד סתם. טוב, תמיד יכול להוסיף עוד איזה אפנד כזה. אז דבר נמצא בקבוצה הזאת, אם ורק אם, בואו נעשה, איך עושים אם ורק אם, נראה לי up down arrow, נכון? מה שטוב פה זה שהוא, מי שכתב את הדברים, היה בן אדם,
הדברים בשפה כזאת היא עממית. לפי ההגדרה של חיתוך, כי X הוא פוגש קודם כל את פעולת החיתוך, זו שמחפוש לסוגריים, מה אני יודע להגיד על X, איפה הוא נמצא? עם זה אני לא אתלקח, X נמצא פה וגם X נמצא פה. כתמיד אנחנו רוצים לרשום את הנימוקים כמו שצריך, אני ארשום אותם אז למטה שוב, ככה זה נוח לי ברמה הויזואלית, המעבר העליון נובע מהגדרת חיתוך, ושוב, מכיוון שמדובר בהגדרה, זה אם ורק אם. X נמצא פה, אם ורק אם הוא נמצא פה. עכשיו, X נמצא ב-C, זה פסוק שאני מעשה איתו, אבל X שייך ל-A ייחוד B, זה פסוק שאני בהחלט יכול להמשיך ולסדר. לפי ההגדרה של חיתוך, מה אני יודע לומר? X נמצא ב-A ייחוד B פירושו, נכון, זו ההגדרה שהגדרנו גם היום בהתחלה, X שייך ל-A או X שייך ל-B, וגם X שייך ל-C, אז המעבר השני, שאתם מסתכלים מלמעלה, נובע מהגדרה ייחוד, אני אאלץ להוסיף פה שתי שורות כנראה, אני כבר רואה את זה בדיעבד. עכשיו, שימו לב מה עשינו. אחרי שהשתמשנו בהגדרות, הטענה הפכה להיות מטענה על קבוצות, מסימונים של פעולות על קבוצות, לטענה על פסוקים. אין פה יותר חיתוך וייחוד, יש פה עובה וגם, ועל פסוקים יש לנו כבר ידע, כמה בפועל אני יודע להשתמש בו זו שאלה אחרת, כן? אבל ידע שרכשנו כבר בחלק הראשון של הקורס, ספציפית הידע הרלוונטי לטענה הזו כבר רשמנו כאן. עכשיו אני יכול להשתמש באם ורק אם שנובע מתוך שקילות לוגית, אולי נרשום גם מפורשות למטה איך בדיוק השקילות הלוגית הזו באה לידי ביטוי. המעבר השלישי נובע מהתכונה, מהשקילות הלוגית של פילוג לבריאות לחיים טובים, זה שרשמנו פה. אני מקווה שעתיק אותו בלי הצבע אמור לעשות את זה, כן? שאצלנו ה-P זה ה-X שייך ל-A, ה-Q זה ה-X שייך ל-B וה-R זה ה-X שייך ל-C. אני מפרט פה יותר על המידה, אתם בזמן אני רוצה לעשות, כדי שמה שר פילוג ותעשו, ואני רוצה שנבין, אני מקווה שאני רק עוזר להבין ולא מבלבל יותר. שקילות. נכון. לא, שוב, אני רוצה להוכיח שוויון, אולי אני דייק יותר. כן, כי ההגדרה שוויון זה אם ורק. כן, כן. ואני יכול להשתמש, זה מה שאמרתי במשפט הזה, שאני יכול להשתמש באם ורק אם עכשיו, כי שקילות היא אם ורק אם. ואז מה בעצם יוצא לנו לפי השקילות הלוגית הזו? X שייך ל-A וגם X שייך ל-C, כאילו ה-P וה-Q כפי שסימן, P וה-R שלי, סליחה, מה זה? התחלנו עם X, כן? יהי X, כן? זה מה שיוצא להראות, ש... לא, תראה איפה התחלתי, התחלתי עם X אחד שנמצא פה, נכון? זו ההגדרה של שוויון, איבר נמצא פה, אם ורק אם הוא שם, התחלתי עם איבר אחד. X שייך לקבוצה, אם אני טיפה דייק, זה פרדיקט, כן, יש פה X. הפסוק היא זה לכל, מאחורי הקלעים של יהי תמיד יש לכל, נכון? אני משתמש בשקילות, כי כמו שאמרנו, הגעתי למצב שבו יש לי טענה על פסוקים, נכון? אין פה יותר פעולות בקבוצות, זה מה שבתחילת. אז אני משתמש בשקילות לוגיות. תמיד במתמטיקה המוטיבציה להשתמש בידע שכבר רכשנו ולא לבנות גוף ידע בפני עצמו, וכמו שאמרנו, הקשר בין קבוצות לבין ופעולות עליהן, לבין פסוקים וקשרים הוא קשר מאוד עדו. כל פעולה למעט ההפרש המוזר מוגדרת עם קשר, וכל מה שאתם נגיד על הפעולות להגיד אתם על הקשרים, אז המעבר השלישי נובע מהשקילות של פילוג, ועכשיו אני אעשה חזרה... נכון. אני מדבר אם שתקן אותי סימן שאתם... פחות מי שתקן אותי נמצאים איתי. עכשיו, אם יש לי בכל הסוגריים, בכל הסוגריים, שתי סוגריים, וגם X שייך ל-A וגם X שייך ל-C, מה זה אומר על X איפה הוא שייך? לחיתוך, וכנ"ל גם בסוגריים הימניים, יש לי פה X שייך ל-A חיתוך C, או X שייך ל-B חיתוך C, עכשיו אתם רואים את זה צריך להוסיף פה עוד שתי שורות, אני אעשה את זה שנייה. אנחנו עושים את זה תוך כדי.
כן, rows and columns, all right, come on. אני רוצה אוסף שורה, אני רוצה עוד אחת אז. אפשר לעשות ככה נראה לי. לא. אולי ככה? היי, אוסיף לי אותם במקום אחר? קיצור, פעם ידעת, פעם, תמיד אני אומר, פעם. זה גוף ידע שהולך ועובד לי. אני לא... לא עושה את זה כמו שצריך. יכולת לכתוב פה, פעם אני צריך. הייתה לעשות מוזיקה שהייתי עושה את זה תוך כדי. ועכשיו זה, עוד פעם, חץ כפול, עדיף מדליק. איבר נמצא פה, רק שמו נשום, המעבר הרביעי. הגדרת חיתוך בשני הסוגריים, ואחרון חביב, המעבר החמישי. אם זה נמצא פה או נמצא פה, זו ההגדרה של איחוד, וזה הוק הממציע. מה שרצו להגיע, או שזה נמצא באי חיתוך C, או שזה נמצא ב... בי חיתוך C, מילה שאנחנו אוהבים את המדרש. אז כמו שאמרתי, אני לא חושב שעל זה נבוא לריב איתכם. בסדר, אני מעריך פה בהחלט הדיבור כדי שכולם נראה מי בדיוק עשינו ואיך עשינו. אתם, כמו שאמרתי, גם ויזואלית, אתם שומעים בעמודה, תשמעו בקצרה, ליד החץ הזה הגדרת חיתוך, ליד החץ הזה הגדרת איחוד, ועל זו הדרך, וזה מספיק. תראה, אי אפשר לעשות פה את המעבר החמישי, אין לך פה איבר נמצא בקבוצה או בקבוצה, יש לך פה או בין שני פסוקים מורכבים יותר. אתה חייב קודם כל לעשות את הדבר הזה. איזה שאלות נוספות, חברים. אז ככה תראינה, אם אתם רוצים לעשות תופעות כאלה של החלה דו-כיוונית, ככה נצטרות להראות שוב. עשינו את זה פה בעריכות, מכמה סיבות, א' כי הקראנו את זה, והסברתי, ג' כי רשמתי מפורשות כל הנימוקים, אתם תשמעו בקצרה ליד כל חץ, הגדרת חיתוך, הגדרת זה, זו השקילות, זה מצוין. בואו נעשה סעיף נוסף, שיהיה ג' אחרי א' וב', ההפרש הסימטרי של A ו-C מוכל, נעשה את האפקטים, אני לא יודע שזה נכון או לא, בסדר, בוא נראה. בא הפרש הסימטרי, וואו, מה בלריב היום, עוד התחלנו. הראיתי אותו. חץ, זה חץ כפול. אבל לא באמת, יש פה חץ כפול. לא, לא, עקרונית, עשיתי את שני הצדדים, זה חץ כפול. אני צריך להראות אם ורק אם, והראיתי אם ורק אם. אני צריך להראות אם ורק אם? יש פה אם ורק אם. מה שצריך להראות רק. כן. לא למה, הטענה היא שלכל X, X נמצא פה, אם ורק אם הוא פה, נכון? זו הגדרה של שוויון, שגם ראינו שבוע שעבר. איך אני מתחיל להפיח טענה שלכל? יהי, whatever. יהי אפסילון, יהי מטריצה, תהי מטריצה, יהי איקס. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת, החץ הזה? לא, הוא לא... העובי! לא, לא משנה. אם זה מה שגם את שאת, אז לא משנה. לא משנה. סתם, אני אגיד לכם מה, פשוט כאילו, החץ הדק זה לרשום left, right, arrow. זה מיליון תווים. וכאילו החץ השמן זה שלושה. אני צריך להביא באמת לשנות הקיצורים שהחץ הדק יהיה ככה. מה התחלתי, מה אני רוצה שנטען? משהו מגעיל, אבל שיהיה נראה לי טוב בשביל ספורט. היה לך טוב. A הפרש סימטרי C מוכל ב-A הפרש סימטרי B, הפרש סימטרי, B הפרש סימטרי C. קודם כל שימו לב שהיה ונרצה להוכיח, מדובר בהכלה אחת, לא איזה מיליון. איבר נמצא פה אם ורק אם הוא שם, אם ננסה להפריך אז דוגמה נגדית. כמו שאמרנו, אין שמץ, נכון, לא נכון, לא יודע מה, לא יודע מי, אפשר לעשות לפתח אינטואיציות. אבל אם אנחנו לא יודעים נכון או לא נכון, שווה כמובן לנסות להפריך. אנחנו רואים שאם האיברים של הקבוצות, נגיד דוגמאות פשוטות, כל הקבוצות ריקות, כל האיברים שווים, אז כל הקבוצות, גם מימין וגם משמאל,
יוצאות אותה הקבוצה, אז יש שוויון קל וחומר שיש החלה. אפשר לעשות דוגמה, כמו שלקחנו פה מקודם, 1, 2, 3, 2, 3, 3, 4, ולראות האם יש דברים בגו. ואני רוצה שנייה אולי שנרשום את זה בצבע אחר. לא את הניסיון, כי ניסיון קלוקל כבר ניסינו אחד היום בעצמנו, נראה לי פעם אחת לעשות משהו שווה, אבל יותר מתמר אחת בזה זמן. לא יודעים אם להפריך או להוכיח, מה לזל רשום פה, כמה אותיות יש כאן, בואו נעבור תואר, תנסו להפריך. אני חושב שאם מדברים על זה כמו שצריך, התהליך הוא יותר פינפונגאי מאשר חד-כיווני. אני מנסה להפריך, דוגמה 2-3, לא מצליח. דוגמה, אולי זו הוכחה. מנסה להוכיח. אם מצליח ישר, זה בבריאות, כן? בדרך כלל זה לא ככה. אבל התקדמתי צעד או שניים בוכה, אני יודע שאני אומר, טוב, יהי X, אני רושם, והגדרת הפרסימטר, אני יודע לרשום דברים. אני יודע לרשום דברים, אבל נתקעתי. אז בוא נראה רגע, מה כבר רשמתי? והדוגמות שרשמתי איפה הן נופלות, ונעשה עכשיו, אחרי שכבר רשמתי חלק מהיעני הוכחה, אני יכול לחפש דוגמאות באופן מושכל יותר. ואז תהליך חוזר חלילה. עושה כמה דוגמאות, וואלה, גם הן מצליחות לי. טוב, חוזר להוכחה, עושה להבין איפה דוגמאות לא מצליחות, למה הן כן נכונות, מתקדם הלאה עם הידע הזה. הדברים, כמו שאתם אומרים, הם קשים, הם יהיו קלים, זה לא אחר. במקרה שלנו, אני במקרה שלא מוציא, אבל זו הוכחה, ולכן אני לא רוצה שהוא מנסה ביחד להפריך, עשינו כבר מקודם ולא הצלחנו להפריך, אני עושה דוגמה אחרת, פעם אחת אמרתי מספיקה, מדובר כאן על הכלה, אנחנו רוצים להוכיח הכלה, כלומר באמת, הכלה, היא ההגדרה, יהי, יהי זה תמיד טוב, איזשהו X פה, וצריך להוכיח ש-X נמצא פה, ההגדרה. על אחלה דיברנו כבר שבוע שעבר. ועכשיו, המלצה זה לא שכבה שטימטרי זה הפנים של כל הקורס, אבל אם מוצץ, בניגוד לפעולות האחרות הוא מחלק למקרים. גם ייחוד כאילו זה חלוקה למקרים, או שאני פה או שאני פה, אבל לא שאני בשניהם. הפרש סימטרי יותר סטריק, כמו שכבר הייתם בהרצאה וגם הזכרנו בהתחלה. או שאני כאן או שאני כאן, אבל אני לא נמצא בשתי הקבוצות. ולכן גם מבחינת מה שנתון לנו פה, וגם מבחינת מה שאני רוצה להוכיח, אני חושב שכדאי לחלק למקרים, כלומר, מה קורה אם X נמצא ב-A ולא ב-C ולהפך, זה אמנם רק אותיות לכאורה, אבל יש פה משמעות לאותיות, האות B מופיעה פעמיים, בניגוד ל-A ו-C שמופיעות פעם אחת, אז אפשר לדבר על החלוקה הזו למקרים, וזו המלצה שלי, יש לכם תולות שאלות על פרש סימטרי, שאולי בית משהו כזה, זה תמיד לא זה, אולי בכלל הפרחה, אבל תנסו לחלק למקרים, זה נראה לי כדאי. אז את הנתון X שייך ל-A הפרש סימטרי B, הפרש סימטרי C, כן, סלחתי. אפשר לחלק לשני מקרים. X נמצא ב-A וגם לא ב-C, או X לא נמצא ב-A, אבל כן נמצא ב-C. בכל אחד מהמקרים אנחנו נראה שזה קורה. עכשיו נראה שבכל אחד מהמקרים X שייך לפה. ואם אתם רוצים, אפשר לחלק את זה ל-1 ו-2. אז 1, נניח ש-X נמצא פה ולא פה. שוב, בהחלט טיעון כמו, תשמע, A ו-C זה סתם אותיות, אם זה נכון לנמצא ב-A ולא נמצא ב-C, זה נכון באותה עמידה לנמצא ב-C ולא נמצא ב-A, הוא טיעון שהוא בסופו של יום לגיטימי, אם כי ויזואלית ה-A וה-C נמצאו מקומות טיפה אחרים, צריך להסביר למה אפשר להכניס סדר ביניהם, אז אולי שווה שכן נעשה את שני המקרים כמו שצריך, אנחנו נתחיל מאחד לנסות, נעשה אותו, ואז נראה אם בא לנו לדבר על המקרה השני גם, או סתם להחליף את האותיות. כי אני יודע שהוא שייך ל-A הפרש סימטרי C, זה אני מתחיל. ולפי הגדרה של סימטריה, אז הוא רק באחת. אבל באחת, כן, לא באמת. אני רוצה להסיק ש-X נמצא פה. מה שרשום פה בתחילת, מדבר על הפרש סימטרי מאיזו קבוצה,
B, שאליה עוד לא התייחסנו. כמו שכבר הבנו עכשיו, כדי לדבר על הפרש סימטרי בשפה שווה לכל נפש, כדאי לחלק למקרים. מה קורה אם הוא נמצא? מה קורה אם הוא לא נמצא? לכן אני חושב שאם כבר אז כבר, אנחנו את זה באנגלית אמרנו מקודם, אנחנו ניקח את המקרה הזה, ואותו בעצמו נחלק לעוד שני מקרים. מה קורה אם X נמצא ב-B? ומה קורה אם הוא לא נמצא ב-B? בכל אחד ואחד מהמקרים הקטנים תהיה לי תמונה מלאה על איפה X נמצא, ואני אוכל להגיד בוודאות איפה הוא נמצא, כן או לא, בקבוצה הזאת. אז, מכיוון שאנחנו רוצים לדבר על קבוצה שבה יש הפרש סימטריה עם B, נחלק לשני, אם בא לכם, תתי מקרים, מעבר לכך שכבר X שייך ל-A ולא ל-C. X שייך ל-B, או X לא שייך ל-B. אז זה אם בא לכם אחרי האחד שיהיה א' וב', אז נניח ש-X שייך ל-B, בנוסף לכך שכבר, במקרה הגדול, הוא נמצא ב-A ולא נמצא ב-C. עכשיו יש לי תמונה מלאה על X ביחס לקבוצות בתרגיל, אני יכול לומר לפי ההגדרה לאלו מההפרשים הסימטריים אם הוא שייך, האם הוא שייך ל-A הפרש סימטרי B? זה בשורה הזו, אני עומד פה, שוב, מה שרשום בתחילת. אוקיי, אז במקרה זה, מכיוון ש... X שייך גם ל-A וגם ל-B, אני אעשה את זה אחרת, בלי המקיוון, במקרה הזה X נמצא ב-A, X נמצא ב-B, ולכן X נמצא בהפרש הסימטרי הזה, התשובה היא לא, נכון? אם הוא נמצא בשתי הקבוצות, הוא לא נמצא בהפרש הסימטרי ביניהם. האם הוא נמצא בהפרש הסימטרי הזה? למה? מסכים, לפי ההגדרה של הפרש סימטרי, אם הוא נמצא בקבוצה אחת ולא נמצא בשנייה, זה מה שקורה בסיטואשן הזה, הוא נמצא ב-B, אבל לא נמצא ב-C, אז הוא נמצא פה. שוב, ההגדרה של הפרש סימטרי בעברית, חברים, נמצא באחת מהקבוצות בדיוק. נמצא באחת מהקבוצות בדיוק. אז הוא לא נמצא כאן, כי הוא לא נמצא באחת בדיוק. והוא כן נמצא פה, הוא נמצא בכמה, בכמה, באחד בדיוק. זו ההגדרה שלו, כך הכשירו אותו. עכשיו, אם הוא נמצא בקבוצה הזאת, בגלל שהוא נמצא באחד בדיוק משתי הקבוצות האלה, הוא גם נמצא בהפרש הסימטרי שלהם. אז כך, X שייך ל... B הפרש סימטרי C ולא שייך ל-A הפרש סימטרי B ולכן הוא נמצא פה כמו שרצינו, כמובן רק במקרה הזה, כל המעברים, כל המסקנות, כל הולכנים נובעים מהגדרת ההפרש הסימטרי. בואו נשום בצבע אחר בעברית. הגדרת ההפרש הסימטרי נמצא בדיוק באחת מהקבוצות. אז אם הוא נמצא רק באחת מאלו, הוא נמצא בהפרש הסימטרי. כשאני אומר את הדברים בעברית, כשאני כל הזמן אומר, אז אני לא מפחד מהמשולשים האלה, שיש 20 משולשים, הם מפחדים ממני כבר, נכון? ככה אני אומר כל הזמן. אם הוא נמצא באחת מהקבוצות בדיוק, הוא נמצא בהפרש הסימטרי. תשים עוד משולש, אין בעיה. אני אהיה שם, כי אני רק באחת מהן. שימו לב, זה רק מקרה אחד לכאורה מתוך ארבעה, נכון? כי חילקנו לאחד ושתיים, ואותם בעצמנו, אותם בעצמם, סליחה, חילקנו לאלף ועוד שנייה תבוא הבית. לפני שנעבור לבית, שאלות על מה שרשמנו פה? אני לא רוצה להגיד דברים שא' לא אמרנו פה פרשות, ב' לא אמרנו, נראו בהרצאה. הפרש,
הפרש סימטרי, אולי זה כן נאמר, A הפרש סימטרי B זה B הפרש סימטרי A. זה נאמר בהרצאה, אני מאמין, זה תמונה יחדית פשוטה, אז אפשר להגיד את זה. אבל לא יודע, אסוציאטיביות, להכניס את זה של הסוגריים, דברים שפחות נאמרו. לא, אם חילופיות נאמרה, אז בסדר, זה גם די פשוט. אבל להחליף סדר סוגריים, משהו כזה, קצת יותר טוב. שאלות נוספות על מה שרשמנו עד לכאן? אז בבית, אני מניח ש-X לא שייך ל-B, ונוסף לכותרת הגדולה של המקרה הזה, ש-X שייך ל-A. ועכשיו אני יכול בעצם להפעיל את אותם השיקולים, רק עם סימונים מעט שונים. אם X שייך ל-A ו-X לא שייך ל-B, אז הוא שייך להפרש סימטרי. ואם הוא לא שייך לא ל-A, סליחה, לא ל-B ולא ל-C, אז הוא לא שייך להפרש סימטרי, שוב, כי הוא לא נמצא באחד בדיוק, הוא לא נמצא באף אחד. צריך אחד בדיוק. אמרתי, לא שייך כמובן. אז X לא שייך הפעם להפרש הסימטרי. בין... מה יהיה? בין B ו-C. עכשיו, אם הוא נמצא באחת מהקבוצות ולא נמצא בשנייה, איפה הוא נמצא? להפרש של שתיים. זה משנה לי שהקבוצות זה לא A, B, C, אלא משהו משולשים? התשובה היא לא. כל עוד הוא נמצא באחת ולא בשנייה, העברית היא תקפה גם כשהקבוצות הן מוזרות בכתיב המתמטי, אז הוא יהיה שייך להפרש הסימטרי. שוב, הגדרה של הפרש סימטרי, כל המעברים נובעים ממנה, שהוא נמצא בדיוק באחת מהקבוצות. עכשיו, המקרה הגדול במרכאות השני, כן, המקרה שבו X שייך ל-C ולא שייך ל-A, המקרה שבו X שייך ל-C וגם לא שייך ל-A דומה. לא רואה את השעון, אני רוצה להשיג דברים נוספים, אז בואו רק נרשום את זה ככה. רק להחליף את האותיות A ו-C. תקחו את ההוכחה שרשומה כאן, תחליפו כבר את האותיות A ו-C, תקבלו את ההוכחה של המקרה השני. אז יש כאן ההכלה. שאלה, שוב, תמיד תחשבו לשאול את השאלה בעצמכם, שאלה נוספת, לא רק נשאל דווקא נענה, אבל שיהיה לכם זה בראש. האם יש גם החלה בכיוון השני, ואז בכלל יש שוויון? האם אפשר להסביר למה כל איבר שנמצא פה, נמצא גם פה? אני לא אומר כן, לא אומר לא, כל אחד יחשוב על זה. מה שאני רוצה לנסות שתרגשו זה שתתרגלו לחשוב על זה. לא על הפרש סימטרי, כן, אלא מה יהיה השלב הבא? שאלות על הדברים שרשמנו בתרגיל הזה, חברים. מה הכוונה? זה הגדרות כאילו? כן, אבל... לעבוד עם הקשר של קסור? זה היה נראה לי... אני לא רוצה לפסול דברים, קוד לא עשיתי אותם, כן? אבל בגלל שזה לא אם ורק אם אלא קלה, אז מתישהו צריך לחשוב, מתישהו צריך להגיד טוב, הקבוצה עכשיו לא שווה אלא מוכלת במשהו גדול יותר. ואתה יודע, הקבוצה נתונה מוכלת בהרבה דברים, איך אני יודע במה לרשום שתהיה מוכלת כדי שתקדם אותי לאן שאני רוצה? אני צריך להפעיל שם שיקולים... כנראה ברמת הגלגלי שיניים זה יותר כבדים. אני לא פוסל את זה, ממש לא. אבל לדעתי זה עדיף. חץ אחד, כן. זהו, זה מה שאומר. זה דברים שאפשר לעשות. אנחנו יודעים ש-A מוכלת ב-A ייחוד B. אפשר להוסיף קבוצות בהכלה, יודעים את זה. אבל זהו, איכשהו לבנות, זה אפשרי, מן הסתם. ובוא נגיד, זה לא התרגיל הכי קשה בעולם, אבל זה כן היה יותר קשה מלעשות את זה ככה. ההמלצה שלי היא שוב, במפרש סימטרי, אני חושב שכדאי לך לפעמים. אמרתי שגם ייחוד הוא כאילו או, אבל ייחוד הוא יותר חמוד במפרש סימטרי, אין ספק. אז הרבה פעמים, כמו שגם ראינו בסעיף ב', הוא לא דורש עבודה כזאת. במפרש סימטרי אני חושב שכדאי, זה לא חובה, אם זה הפכה בוודאי שמפריחים, אבל נראה לי שעדיף. יש לזה שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אז אני רוצה להגדיר פעולה נוספת על קבוצות, זו הפעולה של משלים. זו הפעולה שמתאימה לקשר השלילה, היא באה רק עכשיו כי היא אחרת מהפעולות הנוספות. יודעים לה שקשר השלילה הוא קשר אחר מהקשרים האחרים, הוא עובד על פסוק אחד ולא מחבר בין שניים, אבל בפשטות פעולת המשלים זה תהיה קבוצת כל האיברים
שלא נמצאים בקבוצה שלי. ברמה המספרית יש איזו בעיה, כי הם לא נמצאים בקבוצה שלך, איפה הם כן נמצאים? מה המשלים של הקבוצה 1, 2, 3, 4? כל שאר הטבעיים, כל שאר רציונליים, כל שאר הקבוצים בעולם, אני לא יודע. ברמה הפורמלית שבאים לחשב משלים, כמו שתים דוגמאות מקודם, תרגיל הראשון עם הקבוצה מספריות, משלים של קבוצה, צריך לומר מה שנקרא הקבוצה האוניברסלית, שנהוג לסמן ב-U, טען אוניברסל. אבל תכלס, כשרוצים להוכיח, או להפריך טענות כאלה, בדרך כלל לא צריך את זה. בסדר, כשרוצים להוכיח, אז ההגדרות לא מדרושות שימוש מפורש בקבוצה U, אז בהינתן קבוצה U, שנקרא אוניברסלית, אין קשר לסדות. כמו שאמרתי, גם בפועל היא לא באמת חשובה כשרוצים להוכיח טענות מעניינות. ואם אתה רוצה, זה מגרש המשחקים. מגרש המשחקים משתנה מתרגיל לתרגיל. קורס לקורס, תואר לתואר. לא, רצינים. אז אני אומר, בקורס שלנו זה לא באמת חשוב. זה לא באמת חשוב, מי הקבוצה היום. זה לא יבוא לידי ביטוי. קבוצה A מוכלת ב-U, המשלים של A מסומנת, אני הסימון שלימדות שלי קטן זה A בחזקת C, ככל שאני יודע גם עדי מסמנת ככה, אני מסמנת גם עם קו מעל אם אתם רוצים, אז תסמנו מה שאנחנו מסמנים, זה נראה לי עדי, וזו קבוצת כל האיברים שלא שייכים ל-A, אך שייכים ל-U, כלומר כאילו ביבש, A זה U פחות A. A משלים כאילו. מבחינת ההגדרה, הגדרה במרכאות יבשה, אבל כזו שאנחנו רוצים לעבוד איתה, שיהיה לי קשר, אז הוא מתאים לקשרה שלה, כמו שאמרנו, X שייך ל-A משלים, אם ורק אם X איננו שייך ל-A. בסדר? ועכשיו בואו נעשה תרגיל נוסף, בואו נוכיח איזושהי טענה למשלים, ודומה למה שעשינו בתרגיל הקודם, אתם יכולים לעבוד יחד. אם זה היה בהרצאה, שוב, הוכחה, כמובן שנעשה משהו אחר, אם רק המשפט נאמר, אז אפילו אולי טוב שנוכל את זה, יש לכם את התמונה שלמה כזאת. אז תרגיל, תהיינה A ו-B קבוצות, הוכיחו ש... דה מורגן נגיד, ואין סתם זה נאמר, אחרי זה הוכחתי. המשלים של A קוד B, זה החיתוך של המשלימים. זאת אומרת בעברית, משלים של האיחוד, חיתוך של המשלימים. עדי הוכיחה את זה בהרצאה? לא קריטי. לא. הוכיחה, רשמה בדוק רשמה, שאלה אם הוכיחה. אתה הפוך? בוא נעשה את זה. אז נהפוך. אני מאמין שאת שניהם היא לא הוכיחה, נכון? אז הנה, הפכתי. המשלים של החיתוך זה ייחוד של המשלימים. אני אומר דה מורגן כי השקילות המקבילה בשפת הפסוקים היא דה מורגן. זה מה שאני רשמת פה. שוב, כמו שאמרתי, אני אומר את זה שוב, שוויון זה כאילו אם ורק אם, החלה זה כאילו גרירה, חיתוך זה כאילו וגם, איחוד זה כאילו או, פרשטימטר זה כאילו כסור, זה חשוב למישהו, ומשלים זה כאילו שלילה. ולכן, כמו שזה היה נכון, כמו שגם עשינו בית שעשינו בתרגיל הקודם, כמו שזה היה נכון בפסוקים, זה יהיה נכון גם פה בקבוצות, פה לא באתי לריב, רוצים לעשות דברים נוספים גם, אז רשמתי פה את ההוכיחו הזה, אז בואו נרשום את ההוכחה, שוב, לפי הגדרת שוויון, יהי איזשהו X, כי צריך להראות שלכל X בלה בלה בלה, צריך להראות ש-X נמצא בצד שמאל, אם ורק אם הוא נמצא בצד ימין, זה שייך, למרות שגם זה יעבוד אם לא שייך. שוב, אין באמת משמעות לסדים, אני עושה את שניהם בבת אחת בוז, נתחיל משמאל, נגיע לימין.
גם פה אני אתחיל מ-9, אני חושב שזה יספיק, ואני לא רוצה להבטיח כל לא עשינו את זה. אז X שייך ל-A חיתוך B, שוב תשמעו את זה אתם יותר בקצרה, כן? ליד החץ ב-2-3 מילים, מה ההגדרה שבה השתמשנו, מה השקילות שבה השתמשנו. אם X שייך למשלים של החיתוך, למי הוא לא שייך? חוד, כן? וכי אני רוצה להשתמש בשקילות של דה מורגן מפסוקים, אז אולי אני, במקום לרשום x לא שייך לפה, אני ארשום not x שייך לפה, כאילו משהו כזה, או תוך כדי הסעיף נרשום. זה נטו עניין של סימון, כן, זה אפילו, זה מבזה את סימן השקילות, לא מת פסוקים שנראים אחרת, אבל יש להם אותם ערכי אמת בסופו של יום. זה אותו פסוק, פשוט בכתיב אחר. אני רוצה שנראה מפורשו את קשר השלילה, כדי שנוכל להשתמש בו ביתר קלות, בשקילות לוגית רלוונטית, מי זו, כמו שאמרנו, מן הסתם דה מורגן. אז המעבר הראשון נובע מהגדרת משלים, וכתבנו את הפסוק בצורה מעט שונה, כדי לראות במפורש את קשר השלילה, שזה סבבה וצ'יל. עכשיו, X שייך לחיתוך, אז איפה הוא נמצא, מה אומרת הגדרת חיתוך? פה וגם פה, אל תשכחו אבל את השלילה הזה שכמו שאומרים היה ככה כשהגענו. X שייך ל-A וגם X שייך ל-B. דבר השני, הגדרת חיתוך. עכשיו כמו שקרה גם שוב, תרגיל קודם, זה חוזר פה בתרגילים האלה, אני עושה שלב 2-3, משתמש בהגדרות כדי לרדת משפת הפעולות לשפת הקשרים, ובשפת הקשרים אני כבר יודע לדבר, לא רק אני ילדתי, אלא גם אנחנו למדנו את זה בשיעורים הקודמים. עכשיו זה אשכרה דה מורגן, עכשיו זה שלילה על וגם, ולכן אני יכול להגיד שזה השלילה של X שייך ל-A, או שלילה של X שייך ל-B. כשעברתי לפני ה-CPT ועברתי פה על כמה דקות 8-9, אז ראיתי שרואים סרט בכיתה, יש את השיעורים המסקרנים ויש את התארים שאחרי זה מרוויחים כסף. אז המעבר השלישי הוא דה מורגן שאנחנו מכירים מפסוקים, השלילה של P וגם Q. שקולה לשלילה של P או השלילה של Q. ושוב, ממש בא לנו פרוח, אז P זה X שייך ל-A ו-Q זה X שייך ל-B, נראה לי שאנחנו דברנו על זה. ולפי ההגדרה של משלים, not X שייך ל-A, אז פה אני צריך שתי שורות. לא, אני צריך זה, נו. שמתי לב. לא, לא, אני רוצה לעשות עכשיו מעבר כזה של ה... אז אני אומר, הגדרה של משלים, מעבר הזה עכשיו יהיה הגדרה של משלים, להגיד ש-X לא שייך ל-A, זה כמו להגיד שהוא כן שייך, כמו להגיד שהוא כן שייך ל-A משלים, ולהגיד שהוא לא שייך ל-B, זה כמו להגיד שהוא כן שייך ל-B משלים, ואז כאילו מעבר הרביעי זו הגדרת משלים, והמעבר החמישי יהיה ההגדרה של איחוד, אם הוא נמצא פה או נמצא פה, אז הוא נמצא באיחוד שלהם, כמו שרצינו, מילה לסיכום, אני כמו שאתם יודעים, אוהב את הקנדרש. כן, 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 נכון, נכון? המעבר החמישי הגדרת איחוד, ושוב, שימו לב שעשינו שני דוגמאות, שתי דוגמאות כאלו, הדברים סוג של חוזרים על עצמם, אני אומר את זה עוד פעם בעל פה, אני מתחיל כאילו מההגדרות של הפעולות, כדי לרדת מי, או לעבור, אני אומר לרדת, מרמת הפעולות לרמת הקשרים,
ברמת הקשרים אני לפעורה יודע דברים ואני משתמש בהם, פילוג, דמורגן, you name it, ואז אחרי שהשתמשתי, עשיתי מה שעשיתי ככה במחשקים של רמת הקשרים, אני חוזר חזרה עם ההגדרות אל רמת הפעולות. זה החוצה חזרה כזה, אנחנו רק לאים אל הבמה, ומקבל את מה שאני רוצה לקבל. זה מה שקרה גם בסעיף ב' של הקודם, מה שקרה גם פה. שאלות נוספות על מה שרשם ניתן חברים. לאיחוד. זו הגדרה של איחוד. אם הוא פה או פה, אז הוא בשני. אז הוא באיחוד. עוד שאלות, חברים? אפשר לגבי סדר? אפשר לקפוץ ישר מהשורה השנה לשלישית? כלומר... אני אגיד ככה, אם אתם יודעים למה משהו קורה, אז תרשמו את זה, בסדר? תתחילו לקפוץ לשלבים שאתם לא יודעים מה לרשום, כשאתם מתחילים לחרטט. כשאתם יודעים לרשום משהו, תרשמו אותו, שיהיה מסודר, שיהיה יפה. במיוחד בקורס זה בדידה, קורס בדידה כאילו אפילו יותר מהקורסים אחרים, הוא דורש שאפילו יותר פורמלי. אנחנו יורדים פה באמת לעומק הדברים, רואים כל יחסים. גם הסימון, גם הסימון, גם הסימון, שוב, ההגדרה, תראה, אם בהרצאה או מקום אחר, שזה לא פה, רשמו מפורשות, אם קשר השאלה היה נראה פה בעין, אז סבבה, אבל בדרך כלל רושמים ככה, נכון? ודיברנו בסוף השיעור הקודם על אם קשר השאלה מפורש, בלי שאלה מפורש, אנחנו כן נותנים את הטון לאם הוא נמצא או לא נמצא, למרות שהם פסוק אותו פסוק. אז גם את זה, את ה... כן, פשוט, שוב, אפילו לרשום את זה אחרת, אתם לא יודעים מה להראות, רק לרשום, אבל כן לרשום את הכתבים הנוספים האלה פה. לכן גם בנימוק, רק בסוגריים הערת, מה, זה נכתוב אחרת, אתה לא עכשיו איזה מהלך מתמטי כביר. שאלות נוספות, חברים. אז שוב, אני חוזר על הכלל הזה, זאת השאלה, אני אומר את זה בבקלי. אם אתם יודעים משהו, כאילו, להסביר למה משהו נכון, אז תסבירו, עד בישהו, תרשמו, תסבירו את המבינים. אם אתם לא יודעים מה להסביר משהו, אז תראו איך אתם מציגים דברים ככה שידעו כמה שפחות אתם לא יודעים. ואני מקווה שזה לא יקרה בפועל. זה נכון גם בחיים בדרך כלל, לא רק במצב. אני רוצה ברשותכם כמובן כן להתקדם הלאה, להספיק ב-20 פלוס דקות שיש לנו עוד שני דברים יחסית קצרים. גם עליהם, תרגיל אחד אמור לעשות את העבודה. אז הדבר הראשון זה איחוד וחיתוך, מה שנקרא כלליים, בסדר? של הרבה קבוצות. נניח שאנחנו רוצים לבצע איחוד סלאש חיתוך של מספר רב גם אינסוף של קבוצות כלשהן, בוא נקרא להם פשוט AI, כאשר I נלקח מאיזושהי קבוצת אינדקסים כלשהי. יש דוגמה, למשל, אפשר להגדיר לכל... איזה קבוצה של סורים אתם אוהבים? משהו אבל אין סופי. טבעים? יאללה. לכל I ב-N, את הקבוצה, בוא נגיד AN באופן הבא, סתם דוגמה מספרית שלנו. מי זה הקבוצה AN? זה כל המספרים עד ל-N. בסדר? הנקודות שרואים, כל המספרים עד ל-N, כלומר A1 זה 1, A2 זה 1-2, A3 זה 1-2-3, ועל זו הדרך, אפשר לשאול את זה גם בעברית, למה לא? דרך אגב, תמיד יש לכם כזה רשימה של אינסוף קבוצות, למה N אם אמרתי I, נחליף את ה-I פה ל-N, פחות שינויים, כאילו היה לי בראש טבעיים, אז נשאר N, נכון? המוח האנושי עובד, רצה למוכר. אז A1 פשוט כאילו 1, ו-A2 זה 1-2, ו-A3 זה 1-2-3, ועל זו הדרך. יש אינסוף, זאת אומרת שלא שומע את כולן. אני אומר, יש לנו שאלה כזה עם אינסוף קבוצות, תרשמו כמה קבוצות ראשונות תמיד, כדוגמה לעצמכם, לנסות להתחיל להבין לקוות מה קורה פה. אז הקבוצות שלי נראות ככה, ושאלה לגיטימית, למה שווה הייחוד של כל הקבוצות? כן, או למה שווה ה... חיתוך של כל הקבוצות.
אז ברמת האינטואיציה זה די ברור, איכות זה מה שנמצא באחת מהן, ואיכות וחיתוך מה שבכולן. אבל ברמה של לכתוב את זה יש שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא איך אני מסמן את זה, אני מסמן A1, חיתוך, A2, חיתוך, 3 נקודות, קודם כל זה לגיטימי, תשמעו את זה, אני ארשום את זה, נבין מה אנחנו רוצים. אבל סימון יותר מקוצר, יותר נוח, זה הסימון הבא, אז את החיתוך והייחוד של קבוצות כאלו, אני חוזר כי חוזר למקרה הכללי, קבוצת אינדקסים, אנחנו נסמן באופן הבא, איזשהו ייחוד, ה-X קורא לו ביג קאפ, בסדר? אתה עושה את זה גם בפונט רגיל, זה בסדר? אני מסמן כאילו את זה, I שייך לקבוצת האינדקסים, וכאילו אנחנו רצים על כל הקבוצות, וכנה לגבי החיתוך, זה ביג קאפ, של AI, פסיק, זה להבדיל בין הקבוצות. ושאלה נוספת זה איך אני מחשב אותם, כן? אז ברמת ההגדרה, אז איבר שייך לאיחוד אם הוא שייך לקבוצה הזאת או לקבוצה הזו או לקבוצה הזו, וזה המקום להזכיר מה שאמרנו גם היום בעל פה בתחילת השיעור יחסית וגם בשבוע שעבר יותר באריכות. קיים זה הרבה או, הרבה או זה קיים, איבר שייך לאיחוד אם ורק אם הוא שייך לאחת מהקבוצות, כלומר קיים, exists, לא הצלחתי עדיין, קיים איזשהו אינדקס כך שה-X שייך לקבוצה הזו, ומה זה לחיתוך? זה הרבה הרבה וגם, אבל כמו שאמרו פה יפה, אנחנו יודעים שלבריאות לחיים טובים, וגם, וגם את זה אמרנו שבוע שעבר והזכרנו היום, זה, אני אוסיף אותו ככה הרבה הרבה וגמים, זה בעצם או. פה אני אעשה, לא, צריך לעשות הפוך, חיתוך גדול, בריאות לחיים טובים, אם ורק אם האיבר שלי נמצא בכל קבוצה וקבוצה, איך אני מנסח את זה קיים בקבוצה? יש אינדקס שהאיבר נמצא בקבוצה שמתאימה לו, איך זה מנסח את זה בכל קבוצה? בכל אינדקס האיבר נמצא בקבוצה שמתאימה לו, שימו לב על הסימון, פה איכשהו האינדקסים ברחו החוצה, זה עניין של הליקס, עכשיו תסמנו ככה, בסדר. תוך שורה עם שורה אחרת הוא שם בצד, לא אני תכנתתי, לא אני כתבתי גם אחר. אז ככה נראים החיתוכים והייחודים שלנו. אני רוצה שוב להוכיח טענה כללית כזאת, כמו שעשינו על הקבוצות שמקודם, אבל אין ספק שכשמדובר בייחוד וחיתוך אינסופיים, גם לחישוב במרכאות טכני של קבוצות מסוימות, יש יותר בשר. כן, התרגיל הראשון שעשינו, לחשב קבוצות כאילו ספציפיות על קבוצות סופיות, זה משהו להתחלה, מתאבין מה שנקרא, מזאתי, אבל זה לא השאלות שכנראה תקלו בהן, אני חושב חיתוך של 1, 2 ו-2, 3, כנראה במבחן. להוכיח או להפריך פעולות כלליות על קבוצות מה שעשינו, בהחלט לגיטימי. על קבוצות אינסופי, על כאילו חיתוך ואיחוד אינסופיים, גם לחשב חיתוך ואיחוד, זה כבר שאלה מספיק בשרית, לא אומר קשה או לא, כל מקרה לגופו, כדי לעשות את זה. בואו נעשה תרגיל, ואפשר לקחת את הקבוצות שרשמנו כאן, לכל n ב-n נגדיר an שווה ככה, מצאו את האיחוד של כולן ואת החיתוך של כולן, האיחוד דווקא זה לא אחד, כן, עיקר במבחן יש עוד דברים נכונים, זה מה ש... אז יש פה שני דברים, תראו, שוב אני חוזר לשאלה שאתה מקודם, הראשונה שהתחלנו איתה היום אחרי התזכורת וההגדרות, חישבנו את הפעולה, אף אחד לא מנמק למה 3 פחות 2 זה 1, אז 1, 2 פחות 1, 3 נשאר לי 2, זה ממש ההגדרה. פה עצם הטענה של, עצם מה שיוצא זה טענה לא מובנת מאליה, כן, אתם מי שאומרים פה ואומרים פה בצדק, וואלה כחיתוך זה 1, בואו שנייה גם נסכים על זה, פה גם רואים, אבל משם את הקבוצות מקודם הראשונות, אנחנו רואים מה זה החיתוך, מי שנמצא בכל הקבוצות ללא יוצא מן הכלל,
מי נמצא בכל הקבוצות ולא יוצא מן הכלל, זה רק אחד. אבל, זאת טענה, היא לא מובנת מעלה, הרי יש אינסוף קבוצות. מה אשכרה עברתם על האינסוף? צריך לרשום פה משהו שרק לבצע את הפעולה, כשאנחנו מבצעים פעולה כזאת על אינסוף קבוצות, לכן, כמו שאמרתי, יש כאן מה לעשות בתרגילים האלה, שהוא מתחלק לשניים, קודם כל להבין מה אמור לקרות, ואז להסביר למה זה נכון. אז כאילו, על להבין, תכלס לא מקבלים את הניקוד, אלא מקבלים על למה זה נכון. אז פתרון, ראשית נוכיח שהחיתוך שלנו שווה לאחד. מה זאת אומרת? פה בקבוצה שלי לא רשום קבוצה בקבוצה, נכון? זה מספרים. קבוצה של מספרים. אז גם התוצאה היא קבוצה של מספרים. לא, אני פה תרגיל לפי מה שנתנו לי. אם נתנו לי פה קבוצות של איברים, אני מסמן גם קבוצות בקבוצה. מה שנתנו לי אני עושה. ככה גם אתם תעשו. למה זה אחד קבוצות? שוב, מה זה חיתוך בעברית? מה שלא שנמצא על החיתוך ומה שנמצא פה. לא, זה שני... בכולן, בכולן, עברנו לכולן. מי נמצא בכולן? זה אחד. אבל עכשיו צריך להוכיח את זה, כן? מדובר פה על שוויון, איך אני מראה שוויון בקבוצות? חלה דו-כיוונית, אז מכיוון שמדובר בשוויון בין קבוצות, עלינו להוכיח החלה דו-כיוונית, ופה לעבוד עם חץ כפול לא נראה לי יחזיק מים, לפחות יהיה קשה לעשות את זה כי זה כאילו קבוצה ספציפית, לא משהו כללי. אחד, כן נמצא או לא נמצא, זו השאלה בעצם. אז מצד אחד, לפי ההגדרה של AN, לכל N ב-N, יתקיים שאחד שייך ל-AN, ולכן אחד גם שייך לחיתוך. כלומר, הקבוצה אחד מוכלת בקבוצה הזו, נעשה את זה ככה, האיבר היחיד של הקבוצה הזאת באמת נמצא פה. מצד שני, אני רוצה להסביר למה אין איברים נוספים בחיתוך. כלומר, למה כל איבר אחר לא מקיים את ההגדרה? מה ההגדרה? שנמצא בכולם. מה זה לא מקיים? לא נמצא באיזושהי אחת מהקבוצות. אז מצד שני, כן? לא, אבל שוב, אני רוצה שכל איבר למעט אחד לא יש, כן, אז מצד שני, אנחנו לוקחים כאילו איזשהו X שנמצא פה, וצריך להראות שהוא בעצם שייך לקבוצה של אחד, ושוב, בגלל שדובר לקבוצה עם איבר בודד, אז צריך פשוט להסביר למה X הוא אחד. וההסבר, אני חושב שוב, אולי באמת יהיה נוח להסביר בשלילה, כי ברגע שהוא לא אחד, אז הוא לא יהיה באחד מהקבוצות, כן, כאילו למה אחד הוא החיתוך, אני חוזר על מה שאמרנו, כי הוא נמצא בכולם, בצד השני של המטבע, למה שתיים לא נמצא בחיתוך? כי הוא לא נמצא ב-A1, למה שלוש לא בחיתוך? לא ב-1 וב-A2, ועל זו הדרך, אז באמת, אם נניח בשלילה, ש-X זה דווקא לא אחד, מכיוון שכל המספרים ב-AN טבעיים, גם X שלנו הוא טבעי, ולכן מספר טבעי שאיננו אחד, בהכרח הוא גדול מאחד, כן? לכן הוא גדול שווה משתיים, ולא יכול להיות 1.5, או טבעי, ולכן X לא נמצא ב-A1, בהגדרת חיתוך, נקבל שאם הוא לא שייך ל-A1, הוא לא שייך לחיתוך, וזו סטייה. סך הכל, באמת, הקבוצות שוות על סמך החלה דו-כיוונית. החיתוך של הקבוצות שווה לאחד. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים. כתבנו גדול
המספרים טבעיים. X הוא טבעי, כמו שרשמנו. זו הסיבה ש-X טבעי. מה שמספרים ב-N טבעיים, אז X. נכון, אבל סתם נגיד החבלה היה 2 ו-1, מ-4 ומעלה. לא יודע, עדיין הייתי רושם משהו... זהו, כל מקרה לגופו, אין ספק. תרגיל היה אחר, התשובה הייתה אחרת. אבל אני פה השתמשתי בעובדה ש-X הוא טבעי, לא יותר מזה. בגלל שמספר טבעי שגדול מ-1 הוא לפחות 2. אפשר לנסות. לא, אני לא מנסה לצחוק. אני לא פוסל דרכים אחרות שלא עשיתי. אני בדרך כלל שנעשה דברים אחרים. אבל למה שלא... הוכחת שאחד נמצא אותו. נכון. קבוצה מקיימת זה כבר... אנחנו יורדים מהפסים. נו. לכן לא יהיה עוד דברים מה... למה? יש בקבוצה A1, נכון? כן, אבל למה? זה בדיוק המטרה של חיתוך, נכון? בדיוק שאם איבר נוסף הוא לא יהיה ב-A1 ולכן הוא לא יהיה בחיתוך. לא, אני מדבר על הקבוצה הראשונה. כן, ואני גם דיברתי עליה פה. הנה, ה-X שלי, שאנחנו בשאלה שהוא זה, הוא לא נמצא במי? ב-A1, בקבוצה הראשונה. ולכן הוא לא נמצא בחיתוך. שאלות נוספות, חברים. מה זה? אני יכול, אבל אני רוצה להספיק דברים אחרים בזמן שלי. כאילו, היא לטובתכם, כן? אני לא איש הרע. עוד שאלות? למה שווה האיחוד? ואת זה רק נאמר, כי אני רוצה להספיק כמו שאמרתי דבר, שניים נוספים. למה שווה האיחוד? אבל אין אחרון, יש לסוף כאלה. יפה. רואים פה משהו יפה? האיחוד, בקתי זה? האיחוד שלנו זו הקבוצה של כל הטבעים. אינטואיטיבית לא משנה איזה מספר, אני חושב מיליון מיליארד, מתי שהוא בא, אי מיליון, אי מיליארד, הוא שייך אליה. אני אשום את זה אולי בכל זאת בקצרה. צד אחד, כל קבוצה AM מוכלת בטבעים. לכן גם האיחוד. מצד שני, לכל מספר טבעי יש קבוצה AN שהוא שייך אליה ולכן הוא שייך גם לאיחוד. מה זה? אני לא רוצה כנוצץ משהו אחר, כמו שאמרתי. לכן בקצרה. אני אעשה לך את אותו. אז האיחוד הוא כל N, ולכן כמו שאנחנו רואים, פה זה אפילו פחות מובן אולי מאליו. מהטענה על החיתוך, האינסוף הוא מושג מאוד חמקמק, ככה אמרתי גם בהרצאה הראשונה באינפי, אין פה האחרון, תמיד יש עוד מישהו, אבל כן אפשר לחשוב על הפעולה, עושים את כולם, את כל האינסוף, מה יוצא? יוצא טבעי, כמו שבקצרה הסברנו פה. יש איזה שאלות נוספות חברים? לא, שוב, זה בקצרה, ונסבר טוב מה שאני קודם כמו לחיתוך. אני לא רוצה שמה שנקרא נשאר קרחים מאוד. אמרתי ש... מה, זמן קצר, אמרת שנהנים. אני רוצה לעשות תרגיל כאילו כמו התרגילים של פעולות בקבוצות, אבל על משהו כזה. עכשיו אתם רוצים את הדמורגן כפי שרשמנו אותו כאן. אז תהיינה AI קבוצות, כך ש-I שייך לאיזושהי I כלשהי. הוכיחו, אם זה יהיה בהרצאה, תגידו לי שוב, זה משהו אחר. אם אנחנו עושים את המשלים של נגיד איחוד, אנחנו מקבלים את החיתוך של המשלימים. הסוגריים שרואים, סוגריים שרואים, כאילו. משלים של האיחוד זה החיתוך של המשלימים. שוב, פשוט דמורגן, אבל עם הרבה קבוצות, או יותר נכון לומר, מספר כללי של קבוצות, ולאו דווקא שתיים. והעבודה פה צריכה לדומה לעבודה שעבדנו כבר מקודם, מה שכבר עשינו את זה לא מזמן. וכמה? חצי שעה פחות. משהו כזה, כן. אבל הסימונים יהיו אחרים, כמו שגם ראינו. במקום לחוקום וגם, סליחה, יהיה לי לכל. במקום או, יהיה לי קיים. אבל אנחנו יודעים שככה מתנהגים בכל מקרה. השלילה שלכל זה קיים ולהפך, אז פתרון
נזכור שהשלילה של לכל זה קיים, זה להפך, ואז הוא נרשום פה את הדברים ככה מעט יותר בקצרה. X נמצא בקבוצה הזו, אם ורק אם לפי ההגדרה של משלים, ואני שוב רושם את זה עם שלילה שיהיה לי מסודר, X לא נמצא בקבוצה עצמה. זו ההגדרה של משלים. עכשיו, ההגדרה של איחוד, כפי שרשמנו אותה למעלה, היא ההגדרה הבאה. קיים אינדקס, ואולי נעתיק את זה קצת, קיים אינדקס, שהקבוצה קיים אינדקס שהקבוצה שייכת אליו. שוב, בוא נשום מפורשות, המעבר השמאלי הגדרת משלים, המעבר הימני הגדרת הייחוד. אבל הייחוד הכללי, המזרוב הזה זה לא חמוד עם הוא. עכשיו בוא נזכור מה שנזכור. אני מושב. ולהפך, שלילה כפולה זה לא לה. נגיד שלילה של קיים זה לפה. נכון. אבל יש גם סימן לא קיים. לא, לא קיים זה לא קיים. אם אתה שולל את זה, יש לך פעמיים לא. מה עושה פעמיים לא? לא עושה כלום. לא, לא קיים, זה קיים. אני הבנתי נכון את השאלה. לא, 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 לא קיים עם הקו על... אז שוב, לא קיים, זה כמו שאתה מוריד רית, לא קיים, אתה שם על זה עוד שלילה, יש לך שלילה כפולה, לא, לא קיים, פשוט קיים. מה קורה אם אנחנו באמת שוללים את ה... שוב, אם משהו בכלל לא קיים, אז לא קיים, אתה רוצה לשאול את זה בשפת הלכון, זה גם עובד, נכון? זה השאלה שלו. אז כמו שראינו שוב שבוע שעבר, השלילה חולפת על פני הקמת, מסכן, הופכת אותו ללכול. ושוב, יש פה כאילו... פספסת על זה. שלילה פוגשת את ה-X שלנו, שייך ל-AI, ואז מה אומרת ההגדרה של משלים? אני יכול לרשום ש-X שייך למשלים של AI, X שייך ל-AI משלים. המעבר השמאלי, שוב, זה השקילות שראינו בשבוע שעבר על הפרדיקטים, והמעבר הימני זה הגדרה של משלים, ואני לא שייך לפה, אז זה שייך למשלים. המעבר השמאלי, זה השקילות שהזכרנו. המעבר הימני, הגדרת משלים, לבסוף, לפי הגדרת חיתוך, שרשמנו אותה למעלה, אם הוא שייך לכל אחת ואחת מהקבוצות, ושוב הסימון שלנו אומר את זה באופן הבא, לכל אינדקס ואינדקס, האיבר שייך לקבוצה, אז הוא אכן גם שייך לחיתוך שלהם, זה מה שרצים. בחננים. רציתי להספיק גם על קבוצת החזקה, אבל כנראה שנדבר על זה בשבוע. שוב, שבוע באש. רגע, לא סיימנו, מה זה הכל כאלה שלנו? כפליים כאלה. שאלות על הדברים שרשמנו פה היום, חברים. קודם כל, אנשי הזום, הייתם שקטים היום יחסית? לא, לא שתקטים. יכולים לדבר. אני חושב שהיא כללית, לא קשור להרצאה? כמה היא כללית? זאת השאלה. קורא שיש תשובה. לגבי ההגשה של התרגילים במודל, לא הצלחתי לקווס מספיק את הקובץ כאילו לחמש מגה, יש לזה פתרון אולי? תנסה לקווץ אותו יותר, בסדר? לא, כאילו קיווצתי בהם לקווץ באינטרנט, השאלה אם... אפשר לחלק לכמה קבצים, לא נראה לי שהגבלה מספר קבצים להגשה, ואם כן אז היא מאוד מגוחכת, 20 קבצים הנער. אבל שוב, זו בעיה שלא אמורה לקרות, בסדר? אם מקבצים את זה מספיק טוב, אז זה עולה. שאלות נוספות מהזום? אני סוגר אותו?
ובדרך כלל התרגולים יהיו כאילו בליקס או הלוח? בקורס הזה אני נוטה להאמין שכן. עוד משהו מהזום? בואו צריך לזום, שהזום תהיו לי בריאים, אנחנו נגיד להם שלום, ויגידו שלום. אני אומר לכם שלום, כן. וכל איך קשור אז להיפגש בשבוע הבא.